הציונות הדתית לאן? זו השאלה שהסיקה את נפתלי בנט והילד שקד בשנים האחרונות. אתמול הגיעו השניים למסקנה של ראשות הממשלה הם כבר לא יגיעו דרך מפלגת הבית היהודי. היה מתח בשנים האחרונות בתוך הציונות הדתית בין השאיפות של נפתלי והילד לראשות ממשלה והמשמעות היא להפוך את הבית היהודי ממפלגת דתית למפלגת ימין ישראלית לא דתית לבין הרצון שלנו ושל חברים אחרים גם בתוך הבית היהודי לשמור על הפלטפורמה הזו נאמנת באופן מובהק לערכים, לדרך, לחזון ולציבוריות הציונית דתית. אני חושב שהמתח הזה עכשיו מאחורינו. אתמול הודיעו בנט ושקד לחברי הבית היהודי כי הם פורשים מהמפלגה ומקימים מפלגה חדשה. המפלגה החדשה שלנו תיקרא הימין החדש. המהלך הזה לא מתואם עם אף אחד. אני מספר 3 במפלגה, אף אחד לא דיבר איתי על כך. הקדמת הבחירות תפסה את הצמד בנט ושקד בצומת דרכים. האם ימשיכו להיות כפופים לקו השמרני דתי שמובילים רבני הציונות הדתית והאיחוד הלאומי, או לעזוב את הבית היהודי ולקבל את קולות הימין החילוני, ואולי כך להשיג השפעה פוליטית גדולה יותר? אנחנו מגדילים דרמטית, כך מקווים, את גוש הימין. הבית היהודי ותקומה ימשיכו לייצג את הקו הדתי האמוני ויוכלו לגדול לכיוונים נוספים. ואנחנו נחזיר מנדטים שבורחים מהליכוד שמאלה למפלגות שמתחפשות לימין. הציונות הדתית סוערת עכשיו. יש בה גוונים מגווני גוונים. קשה למצוא מכנה משותף אחד מובהק. על כל נושא היא חלוקה. היא חלוקה בנושא האינטרנט, היא חלוקה בנושא תרבות כללית, היא חלוקה בנושא עד כמה ארץ ישראל, היא חלוקה בנושא הזהות הדתית, היא חלוקה בכל נושא. החלום של בנט ושקד היה להקים מפלגת ימין דתית גדולה, שתהיה חלופה ראויה לימין המסורתי, ואולי תחליף את הליכוד בהנהגת גוש הימין. הקדנציה האחרונה חידדה לבנט ושקד את התחושה שהפלגים החרדלים השמרנים בתוך הבית היהודי מונים מהם להגיע לקהלים רחבים יותר בחברה הישראלית. היה ברור שיש כאן שתי דרכים שונות. אני קיוויתי ששתי הדרכים האלה עדיין יכולות ללכת יחד. הדבר הזה גם הובהר בשיחה בעבר עם נפתלי בנט. בבית היהודי קיבלו בהפתעה את עזיבתם של ראשי המפלגה. אבל הקרב על הנהגת המפלגה החל כבר הבוקר. אני מתכוון להתמודד, וגם בעזרת השם ראשות הבית היהודי עוד נראה מתמודד. אני רוצה להתמודד, לזכות בהנהגת המפלגה, לאחד את כל הכוחות כדי שלציונות הדתית תהיה נציגות משמעותית בכנסת הבאה. לאן הציבור הדתי לאומי הולך? יותר לפתיחות או יותר להסתגר, יותר שמרן? שאלה טובה, שאלת לאן הציבור הדתי הולך, לאן אנחנו הולכים? זאת שאלה גדולה, אני רק רוצה להגיד, זו שאלה שיכולה להיות אפילו פיצול בתוך משפחות, בין איש לאשתו, בין אח לאחיו, ומה שיותר מצייר אותי בעיקר בין דורות שנים. פרישת בנט ושקד מהבית היהודי היא כבר עובדה. כעת נותר לחברי הבית היהודי לבחור בדרך, דתית יותר או ישראלית יותר.